אם אתם רוצים לקנות קוינס, אני ממליץ בחום על VIP קוינס פיפה, אתר מספר אחד בתחום הקוינס היום, השירות הכי מהיר והכי זול. אתם יכולים לראות את כל הפידבקים המצוינים שהם מקבלים מבית היוצר של VIP פיפה 15, למי שמכיר, השירות הכי טוב והכי מהיר. הולכים לקונסולה שאנחנו רוצים, יש כאן את כל הקונסולות לדעתי, Xbox, למשל אני רוצה 500K ב-Xbox, אני כותב בקופון ארביטמן, ומקבל הנחה ומתנה על הקוין שלי, וזהו, אני באמת ממליץ עליהם, שירות מאוד אמין ומאוד זול. תשתמשו בקוד בשביל לקבל עוד גיפט קטן. אהלן חברים, מה נשמע? כאן ארביטמן 19, ברוכים הבאים לסרטון שלי על עוד כמה טיפים לטריידים שתוכלו להרוויח ככה כסף טוב בפיפה 15. אני קצת חולה, חזרתי ככה מטיול שנתי מטורף, אז מצטער מראש על הכל, אבל בכל זאת החלטתי לעשות סרטון, מקווה שזה יהיה ברור. אוקיי, אז שיטה ראשונה, שינוי עמדה. מחפשים שחקנים בעמדת הסנטר אטאקינג מיד בליגה של ה-BPL. אני למשל את לננה, אני מוסיף כמה שנראה לי שימחרו, קוטיניו, רמזי לא, אני צריך למצוא אנשים שהעמדה הטבעית שלהם סנטר אטאקינג מיד. טראפט למשל, אוקיי? ואז אני הולך למועדפים שלי שאספתי, אני מחפש את השחקנים האלה. אני מחפש את השחקנים האלה בעמדה של סנטר מיד, אוקיי, למשל את קוטיניו, זה דוגמה, קוטיניו. לא שאני בודק כאילו כמה הוא עולה, ברגיל, כמה הוא עולה כאילו בעמדה הטבעית שלו, 2400, אני מחפש אותו בסנטר מיד, פוזישן סנטר מיד. אוקיי, זה נגיד ממש לא, אני יכול לעשות עליו הרבה רווח, לשנות לו עמדה ולעשות הרבה רווח, ואז אני בעצם מוצא אותם בכל ליגה, ליגה בחירה, יש פה כל מיני כאלה שהוספתי בליגה גרמנית, ליגה זה, אני פשוט מוסיף אותם, קונה אותם בסנטר אטאקינג, שואל להם עמדה ומוכר ומרוויח. זו השיטה הראשונה. אוקיי, אז עכשיו שיטה שנייה, קוראים לזה פרייס פיקס. בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות אז קודם כל אתם צריכים את הפוטבין ואת הפוטהד פתוח למקרה שלא אמרתי. אתם בעצם לוקחים שחקן שהוא נדיר בשוק, זאת אומרת אין לו הרבה קלפים, כמו למשל אינפורם שהוא סילבר, ופשוט קונים את כל הקלפים שלו ומקפיצים את המחיר שלו. למשל אני הולך לשחקנים, אינפורם סילבר, לבל אינפורם סילבר, אני מחפש שהוא שחקן שיהיה לו דרישה. למשל אקדל, כי הוא בליגה טובה ויש לו לינק ליברבו, עד כמה שזה מצחיק. מחפש אותו בפוטבין, אקדל. נגיד הייתי קונה עם עוד כמה אנשים אפשר לארגן את זה, קונים את כל הכרטיסים שלו, מוכרים אותם ב-60,000. אתה קונה 5 כרטיסים, זה 100,000 רווח. מה שצריך לחפש, אפשר גם לא אינפורם, פשוט סילבר רגיל, שיש לו דרישה, אבל לא יותר מדי קלפים בשוק. קונים את כל הקלפים, מוכרים אחרי זה בהרבה יותר ועושים רווח גדול. שיטה שלישית, קוראים לזה שיטת הצייד, הנטר. מחפשים שחקן, אני בזמן עשיתי את זה עם דומבי, הרווחתי המון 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 קוינס. נגיד אני יודע שהוא הכי זול, הולך 3200, 3100 נגיד, כמה הוא הכי זול, 3000 יש, לא, אז אני פשוט אחפש 2800, ככה בקונסולה עדיף, פשוט חיפוש A, חיפוש A, חיפוש A, עד שאני מוצא, קונה אותו, שהוא עלה איזה 8000, הבאתי אותו מלא פעמים ב-5000, פשוט עשיתי רווחים מטורפים. שיטה האחרונה להיום, זה 1-2, מינימום 5000, מקסימום 10000, גולד או סילבר, מחפשים כאלה עם בידים פתוחים, בסילברים זה עובד יותר טוב לדעתי, מחפשים ביד פתוח, בודקים כמה הוא עולה בפוטבין, פשוט מציעים עליו כדי שאנחנו נוכל גם למכור אותו אחרי זה ברווח. אם נחפש מספיק אנחנו נמצא, לפעמים צריך לדפדף קצת יותר, נגיד נדפדף עוד קצת, נמצא פה דברים. בקיצור הרעיון זה למצוא ביד פתוח, צריך קצת סבלנות, למצוא ביד פתוח ופשוט להציע עליו קצת פחות ממה שהוא שווה בשביל למכור אותו אחרי זה ברווח. אותו דבר יש לעשות גם על גולד, על אותו רעיון, בודקים את המחיר בפוטבין. אפשר גם להוסיף מינימום ביי נאו, נגיד 3000, זה מצמצם קצת את האופציות.
ואז פשוט מחפשים ביט פתוח. רגע, אני לא מוצא, אבל אם אני אחפש טוב אני אמצא. בודקים את המחיר בפוטבין, ואז רואים בעצם כמה להציע. אפשר לעשות מזה אחלה רווחים, אני יודע אישית שזה עובד מצוין. אז זהו להיום, אני מקווה שנהנתם, אם נהנתם סאב, קומנט, לייק, וזהו, נתראה בסרטון.